מעכשיו גם בנייד. זה הפועל תל אביב, כמעט מאבדת, גינת, משאיר לזלמנסון על סורקי, מתחיל בחפירה, פאמפ אחד, פאמפ שני, יופי, זלמנסון, בשקט, כדי לשמור עכשיו על מנפורד, שוב הולכים לפוסט, שוב הולכים לזלמנסון על סורקין, שוב עושה שניים, שלושה פאמפים ומגיע קרוב לטבעת, זלמנסון. כששחקן גבוה מקפיץ לתוך הצבע, זה הזמן להוציא לו את הכדור מהיד. ארבע רצופות, זלמנסון. ועכשיו התערבות שם של ידיים אדומות, אחת מהן הייתה של ג'ייקוב ובראון. קהל פה רוצה איזה דאבל דריבל, לא היה, מה שהוא כן מקבל זה מסירה אדירה של זלמנסון ושש נקודות רצופות באדום, כולן מתחת לסל של סורקין. טיברטולומיאו חופשי לשלושה, סורקין על הריבאונד, הזריקה הזאת של מרטין יוצאת בזמן, אבל היא נחסמת. סורקין כמעט... ג'קוב ובראון, סוף סוף מסירה נהדרת לפיניש, שנקו בראון בפינה חופשי, מרים, מחתי. הורד עכשיו צריך לשלוח את ג'קוב ובראון, שצריך להחזיר לו, ועוד עם דנק שני. צריך לזרוק עכשיו בערך, זה כבר לא יקרה. זה כמו שהיא משחקת וואן, צריך להיות הרבה בשבילה. הורד. רבע טוב יש להורד. זלמנסון! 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 זלמנסון על מנקו! זלמנסון! לא טועה היום! הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל